יש המון דיסאינפורמציה, ויהיה יותר דיסאינפורמציה לגבי ETs. יש ETs טובים, יש ETs לא טובים, וכל מיני כאלה, רפטליאנים, סטניזם, וכל מה שבא לכם, הכל דוחפים בגדרה, ואין שום בעיה עם זה. אין שום בעיה ל-ETs עם הדבר הזה, אין שום בעיה. בשביל להיות בקשר עם ETs, צריך להיות אדם נקי. צריך להיות אדם בלי אמונות תפלות. צריך להסיר את החשדנות, את הספקות, צריך להגיע נקי, כי אם אתם נקיים, אתם תיצרו שיקוף נקי. אם יש לכם ספקות, אתם כל הזמן תחיו בספק. אבל היא אמרה שם דברים, היא פשוט הפכה את כל הנושא של קורבן. ועל כל נושא של קורבן הקמנו מערכות של בית משפט, הקמנו צדק, מערכת בית משפט, והיא פשוט עשתה היא עשתה איזשהו בלנד בכל המושג הזה שנקרא קורבן. לאיטי זה לא כל כך מעניין אם אתם מאמינים או לא מאמינים. אתם מבינים? הם למעשה צריכים את הזרעים הכי חזקים, הכי יציבים בנפשם, כן, זוכרים? חוסן נפשי, ואיתם הם צועדים. כי מי שלא מוכן ימשיך לחוות ספק, פחדים, דאגות, שוב ושוב ושוב, וכל פעם כדור הארץ קצת השתנה, ואתם מכירים את זה, אותה גברת בשינוי אדרת. אז שימו לב לאן אתם הולכים. יש המון דיסאינפורמציה, ועכשיו יהיה עוד יותר דיסאינפורמציה, יש פלישה חייזרית, חוצנים יכבשו אותנו, וכל מיני דברים כאלה, והכל בשביל למצוא את הבודדים שיעברו בפורטל. זה מאוד מאוד פשוט אנשים, מאוד מאוד פשוט. אם אתם תחת הדברים של פחדים וימי חושך, ובן אדם שנמצא במגננה, מזמין את המלחמה. עליכם לזכור את המשפט הזה. אם אתם תתכוננו למלחמה, אם אתם תהיו כל הזמן בעמדה של מגננה, תגנו על עצמכם, אתם תזמנו כל הזמן מלחמה. אם אתם תברחו, יהיה תמיד מי שירדוף אחריכם. הדברים מאוד מאוד פשוטים, ובאמת צריך להבין אותם.